טוב, אז שלום חברים. בלי יותר מדי חפירות, לבקשת הרבה אנשים מהפייסבוק, מהקבוצה, אני מצלם את התיבה שלי, כמו שאתם רואים, מקום ראשון, בטורניר של 15,000 קלפים, זאת התיבה. עכשיו סוף סוף עברו שבועיים, בדיוק עכשיו לפני כשעה. עכשיו הגעתי הביתה, אז אני מצלם ופותח לכם. זה הדק המנצח למעוניינים. אם זה הדק הזה ניצחתי מקום ראשון. ויאללה, בואו נקווה לפרינסס ומיינר, כי זה המטרה. יאללה, בהצלחה חברים. טוב, זה לא באמת חלק מעניין כל וואו, 9,000 זה נחמד. כל הקומונים זה לא יותר מדי מעניין, אני מקווה רק לדברים טובים, לא כמו כל החרא שיצא עד עכשיו. לא מעניין. הגיע הזמן. לא מעניין. לא מעניין. לא מעניין. לא מעניין. לא מעניין, וואו. אוקיי, נחמד. סבבה. לא משהו. אוקיי. נגיד. אוקיי. זה אחלה. עכשיו אני מתחיל להקל את הקלפים היותר נורמליים. אוקיי, לוג, נגיד. בוא נקבל יותר. תודה רבה לך. אחלה משחק. נגיד. טוב, בינתיים יצאו כמה? 3? אוקיי. בלון. אני אוהב בלון. מיותר. בוא נעד עכשיו לא יותר מדי חוץ ממיינר. שיתנו לי פרינסס ואני רגוע. לא מעניין בכלל, וואו. אוקיי. אוקיי. נגיד. טוב חבר'ה, אם לא יוצא פרינסס זה ממש גרוע. וואו, כל האפיקים הכי גרועים, כאילו סקלטון ארמי, רייג', אקסבו, וואו. אחת התיבות הגרועות. וואו, אוקיי. חבר'ה, אם לשבועיים לא ציפיתי לזה ולא יצא פרינסס, זה מאוד מאוד מאכזב. שתי ספארקי. אוקיי, יצא עכשיו 5, נכון? תודה רבה לך. זהו, אני רגוע חברים, אחלה תיבה. וויץ', בואו, הם ירסו עכשיו את הרצף היפה שהיה. אוקיי, נחמד, פרינס זה טוב. וואו, זהו חבר'ה, מקום ראשון בישראל. טוב, נחמד. בוא נראה לסוף, בטח הם יאכזבו. אוקיי, טוב, חבר'ה, סך הכל נחמד. חיכיתי לזה שבועיים ויצא לנו, בוא נראה, 1, 2, 4. 5 ו-6-7, כי יצא גם שתי אייס וויזרד. טוב חברים, 7 לג'נדרי. סליחה, 9. סליחה, יש פה גם שתי ספארקי ששכחתי. 9 לג'נדרי, האמת זה נחמד. הרוב מיותר, כי דלוג זה יוסלס. אל תגידו לי שזה שווה משהו, כי זה לא, ולאווה לא, אבל האמת זה לא, אני לא מתלונן. מעולה, שתי פרינסס זה מה שרציתי, רמה 2, מיינר רמה 1 זה, העדפתי 2 אבל זה אחלה. ואייס וויזרד וספארקי רמה 2 זה מעולה. אז טוב חברים, האפיקים יצאו גרועים, הקומונים לא ממש מעניינים חוץ מהברברים והמיניונס שיצא סבבה. אפיקים אולי בלון אני אשתמש, פרינס אולי בעתיד, לא כרגע, פקה גם אולי בעתיד, גם לא כרגע, לא מעניין פשוט. מיני פקה לא יצא לי שזה ממש מצער, כי אני ממש רציתי לעשות, זה האמת שממש מאכזב אותי, כי רציתי לעשות דק של פרינסס, אתם יודעים, הדק המוכר פרינסס מיינר ופקה, זה ממש מאכזב, טיפיתי לזה רמה 8-9, אבל טוב, חוץ מזה, חייב להגיד חוץ מהמיני פקה, אחלה דק. שמח שצפיתם, מקווה שנהנתם, זה עניין הרבה אנשים בשבועיים האחרונים למתי אני אפתח, כמה יצא וזה, אז באמת אחלה לג'נדרי, אחלה תיבה, התיבה הכי גדולה במשחק כמו שכולכם או רובכם יודעים, ותודה שצפיתם.